וזה הזמן להגיד ערב טוב לאבישי בן אלי, האיש האגדה ומצד הוידאו פפרצי. ערב טוב לך, אבישי. ערב טוב, ליאון, לצופים בבית ולכל הפבלובות והבקלבות שם בחוץ. הערב במצעד נראה שהפבלובות שלנו הם אנשים מאוד מגוונים, ליאון. למה אתה מתכוון? סוף סוף שאלה שלך לעניין. לפבלובות, כפי שאתה יודע, יש הרבה זמן פנוי, ולא ממש עבודה מסודרת לקום אליה בבוקר. אתה יודע, אז על הדרך הם משעשעים את עצמם בכל מיני פעילויות. חלקם עושים ג'וגינג בהליכה איטית, כמו מוני מושונוב למשל, חלקם רובצים בים, כמו בשבקין ונאור ציון, וחלקם הם כדורגלנים בפגרה, שבעיקר דוהרים בלילות. רגע, גם עוז זהבי נמצא אצלך במצעד היום, לא? כן, גם השטרודל הזה נמצא אצלי במצעד היום, ליאון. ומה הוא עושה? בעיקר גורם לכולם מסביבו לרייר עליו. Here we go. במקום החמישי, לא זה לא שאריות ממצעד הגאווה, זהו נתן בשפקין שישב טופלס בים, וכמעט שחשף את האקס בנדיקט שלו. הפפרטי שלנו התקרב וגילה שמתחת לכובע לידו מסתתר האיום האיראני, נאור ציון. שלום בשפקין, שלום נאור. אז אני מבין שזה הקאסט האמיתי של החברים של נאור. זה הקאסט. בשפקין, מה, אתה חלק מהחברים? החברים הטובים. החברים הטובים. אני מפרגן מספר אחד שלנו. נו, אז למה אתה לא נכנס לסדרה? חכה, מי אמר שלא בסדרה? תגיד איזה משהו מצחיק. איך שהם ארוכיים מנחם אפלים? צר לי. צר לי. עם כאלה בדיחות בשפקין, שלא נדע עוד צער. במקום הרביעי, ליל כל הפבלובות ברחובות תל אביב, הפפרטי שלנו תצפת בשעה אחת על שלל פבלובות מבלות. ראשונים חלפו על פניו הזוג מלי לוי ושימון גרשון בחיבוק מהודק. אחר כך ירד מהמונית שלו משה פרץ עם חבר, ולאחר שוטטות כלילה מצאנו גם את אברהם גרנד שעשה מספרת עם שחקן הכדורגל דדי בן דיין לכל צהלותיהם של המעריצים הסמוכים. במקום השלישי, פבלובת העל מוני מושונוב, שעשה ג'וגינג בסלואו מושן ברחובות, והתאים את הבגדים לצבע השיער. הפפרטי שלנו רדף אחריו לאורך השדרה, עד שלבסוף גם הצליח להדביק את הקצב שלו. מוני, מה קורה? הכל טוב? מוני התעלם מהשאלות והמשיך לשמוע את המוזיקה שלו במונו. טוב, לא באמת ציפית שמוני מושונוב יעזוב הכל, יפסיק את הג'וגינג ויוריד את האוזניות וידבר עם הצלם רק בגלל שהוא יתקרב אליו, נכון? לא, לא ציפיתי לכלום, אני אדם ללא ציפיות, ליאון. לא ציפיות, אבל מה עם קריות? אוי, שנו, עוד בדיחה שלך מה-80s. אני רק מציע לך שתיזהר שלא יחטפו אותך לצחוק מהעבודה. שמעתי שמחפשים בדיחות לא מצחיקות לעונה החדשה שלהם. סליחה. בכל מקרה, בוא נעזוב את הרמה הנמוכה הזאת שדרדרת אותי אליה, לטובת קצת קלאסה. שימו לב איך עוז זהבי חוגג יום הולדת ומזמין קולגות מתחרות. חיים רמון מעבר את הבלינצ'ס השווה שלו, ונותן שיעור איך לפרטט עם המצלמה. Take a look. במקום השני, חיים רמון וורד ריבלין בהופעת בחורה במצעד. השניים הפגינו זוגיות צמודה מחוץ למועדון בנמל תל אביב, ובזמן שהבלינצ'ס של רמון הייתה עסוקה בשיחה עם חבר, הפרלמנטר שלח מבט מפלרטט למצלמה. ובמקום הראשון, השטרודל עוז זהבי, שחגג יום הולדת יפו היא, אחרי צהריים עם כל הפבלובות לאספור, ובהם גיא אמיר וחנן סביון. בין המוזמנים היה גם יונטו מרקין, סמל מי מתחרה, והסברינה גילת אנקורי. זה כאן, החתן עוד לא הגיע. הגיעו רק יובל שר ושלומי שבן, הם בפנים. את הכניסה המאוחרת דגמנה חוגג בעצמו. עוז זהבי, מה קורה? בסדר, מה אני? מה אנחנו חוגגים? יש לי מולדת. יאללה, הוא אחת שנה איתה לך. זה אח שלי. זה אח שלך? היית מאמין? לא, אז זה באמת אח שלך? זה אח שלי. באמת? בקטע של הכאילו או בקטע של הבאמת? בקטע של הבאמת, בדם. אחי, זה לא מסתדר קצת במראה, אבל לא נורא. אם אתה אומר, אני מאמין לך. אז רגע, תגיד לי, הייתה לך הוא אחת שנה עכשיו? מה שנקרא שנת הפריצה, איך אתה מתכוון לחוג את זה היום? שתייה רבה. איך בחרת את המקום? אנשים לא יודעים, אבל אתה ממש גר פה ליד. נכון. גם באזור, תפסת אותי גם פעם שעבר. נכון, אז מה אתה מאחל לעצמך בקיד טוב? רק אושר. רק אושר, זהו, מה עם כסף? מה עם בחורות? מה עם... חשב, אני מסודר. תראה מה זה, חשפת את האח של עוז זהבי, ממש יצא לך סקופ. כן, אלו הם חיי עליון, הדברים קורים לי בלי מאמץ, אני מציע לך ללמוד מזה. אתה יודע מה רשמתי לפניי, אני אפנים את זה. תודה, אבישי. אין בעיה, בתיאבון. תודה. ותודה גם לצלם שלנו, ניר פקין, כמובן.